בטוח. עד שיהיה את הדפים ממני, סתם משהו שאני חשבתי. הפתקים האלה שהמזכירים כל אחד השאיר לעצמו את התשובות של הרבה, ורק הביאו פתק בכתב יד שלו. היה עוד שהרבה... זה היה הוראה של הרבה. למה? כי הרבה רצה בחזרה את כל הפתקים. כן? הרבה לא רצה שהכתב יד שלו יצא בחזרה. אבל הם שמרו את זה באמת. הם גנבו את זה. הם היו אמורים להחזיר את זה כל פעם לרבה? בטח, בשנים, עד השנים האחרונות הם לא שמרו לעצמם, אין להם פתקים. אין להם פתקים ולא היה לאנשים גם? חשבתי שאין להם, כי עד אז היו נותנים את זה לבן אדם. אף בן אדם לא קיבל את הפתק. או שבן אדם היה יכול להעתיק, אז עוד לא היה אפשרויות לצלם אפילו. אז כל אחד היה מעתיק. היית בא, למזכיר היה את הפתק, היית מעתיק לעצמך את התשובה, והוא היה מחזיר את זה לרבה? כן. והרבה שמר את זה? והרבה מה, שמר או זרק את זה? שרף את זה. באוהל שהוא היה הולך? או למטה או ברטף למטה. בבוהל, למה בבוהל? לא, מה תפר? חשבתי לא ככה להגיד. או שהיו פתקים יותר סודיים, היית צריך להיכנס לחדר ושם להעתיק. היו פתקים שהיה עובר רק דרך. יש כל הפתקים היו עובר דרך חדר. הכל? הרבה היה מוציא פתקים, היו מכניסים... להכניס כל אחד לכניס לבד? אז הרבה ביקש את הדואר. אז מי שהיה הכניס. אז פעם הכניס ללבונה, פעם בניומין, פעם סימפסון אפילו, לא משנה, מי שבא. להוציא היה הכל דרך חלקור. חלקור היה עובר על כל התשובות. למישהו היה תשובה שהוא לא היה חושב שזה משהו, הוא היה נותן לנו לא לבניומין, בדרך כלל לבניומין אפילו. רגע, ושאלות בעל פה ששאלו את הרב לא היה אז? מה זה? רק מי שהיה ביחיד, זה אחד לשאלה. לא, שמתקשרים ללייב לשאול שאלה, שיכנס לרב וכאלה לא היה? הכל היה דרך פתקאות. מה זאת אומרת? לייב לא, בניומין, היו כותבים את הפתק. ואז התשובה הייתה חוזרת גם כן לחודקוב? ללייב ולבניומין. לא לחודקוב? הכל לחודקוב. אחר כך זה הפסיק. זה התחיל ללכת, התחיל לצאת ישר לשם. בסוף איך זה היה? כל אחד היה לו פתקים משלו? גם מכניס, גם מוציא? לייב שאל שאלות הרב, הוא קיבל את התשובות על זה? וכשבניומין בא אז הוא קיבל את שלו? הם היו שמים אחד על השני, הם כבר עשו ברדק שם. היה תשובות שלייב היה מעוניין בהם. אז הוא היה שומר על זה שבניומין זה לא יגיד. ואז היה הבדל, לייבל היה ככה מתחצף לרב. הוא אומר, הוא שואל, הוא היה שם את זה עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם. בניומין לא היה עושה את זה. הרב לא היה עונה, הוא לא היה. אבל לייבל היה מסביר, הוא צריך, הוא צריך. היום הגזר ללמוד את הרב הזה. מה היה אכפת לרב שזה יצא עם הכתב יד שלו? אם הוא רוצה לשנות את הדעה או משהו? לא. שלא יגידו בשמו אפילו? כן, שלא ינצלו, הנה, קח בפועל את התשובות של היום. מי? קח בפועל את התשובות שמפרסם תשובה על חצי תשובה על איך קוראים לזה, על הגוך ועל הבייסדין או לא יודע מה, זה חצי תשובה, הם אף פעם לא פרסמו הרי את התשובה המלאה. אתה לא ראית אף פעם את התשובה המלאה. בדבר מלכוס, ראית את התשובה שהוא שם? זה טוביה, שהוא לא יגיד? מי היום? כל יום, כל שבת. כן. יש פה את הברכה של הרב אליו. הוא הוציא את זה? אין את זה שבוע. יש לו כזה תשובה משונה שאתה לא מבין מה כתוב שם. התשובה היא המפורסמת, גם התשובה של... כן, התשובה על הבייסדין, שהבייסדין הם מעל... הוא בראשם. הוא בראשם ועד רבנים. אין לך את התשובה המלאה. חתכו חצי דף. הם אף פעם לא פרסמו מה זה בכלל, על מה זה מדובר בכלל. על מה זה מדובר בכלל הסיפור כזה. זה משהו שבטוב שם. כבר יצא לי חושב. התשובה, הדף המלא? אף פעם לא. אני לא ראיתי בכל זאת. שאל את פרייזמן.
כל הסיפורים בשנים האחרונות, גייזמן מוכר. תשמע, אצל הרב היה למשל היה נושא של פה בארץ, אפילו לא פה בארץ, לא משנה. היה באף הכנעה מוחלטת. והכנעה מוחלטת, זאת אומרת ש... לא לשאול אותו למה. לא שלא לשאול, תלוי זהו, אבל אם הוא אמר משהו, ואחר כך התחלת להתווכח או משהו, או לנסות לשנות, או אני יודע מה, זה היה מריד ומאוגוס ממש. בפרט, בנושא האנשים. אם הרבי קבע איש, הוא היה יכול להיקשר מכאן ועד עוד החדשה, היית בא והיית מוכיח של כלומניק או מה שזהו, ולא שרד בכלל כאלה וזהו. הרבי הסביר את זה פעם, הרבה פעמים בהתוודעויות. הוא אמר שכדי להוכיח, כדי לקחת בן אדם שהתכונות שלו והאופי שלו והכישרונות שלו בדיוק מתאימים לזה, זה לא נקרא בחירה חופשית, זה נקרא הכרח. מה זה בחירה חופשית של נוסי? שאתה, אף אחד, אתה לא יודע מה הוא כלומניק, והנוסי בוחר בו, אז זה נקרא בחירה חופשית. אצל נוסי לא שייך הכרח. זה היה כמה פעמים, אני שומע את ההסברים הרבי ככה בהתוודעויות, והיה מבליע את זה ככה. זה ככה היה אצלו, זה קורה בהתנהגות הזאת. ולכן משלים כמדענצ'יק אף, ולכן שמואל חייפר אף. כי הם העיזו להתלונן על מישהו שם. לא קיבלו את הדברים ששומעים, ואז חדינות, זה לא היה בחוכמות. שמואל חייפר הרבי החליט שמוטל לוין, הוא יהיה המנהל הרוחני של, המנהל החינוכי של בישראל. מוטל לוין טען שלהם שמואל חייפר, שהוא בלגניסט, שהוא לא היה כזה בלגניסט בכלל. הוא לא מסוגל לשמור סדר ולא זהו. והוא צדק? יש לו, אני לא עבדתי עם מוטל לוין, למרות שמוטל לוין לפני זה עבד בשבע אפילו בבית ספר למלאכה, אבל לא בזמני. אבל הרבי החליט שמוטל לוין יהיה שם. שמואל חייפר התווכח עם הרבי ביחידס. הרב אמר לו ככה, והוא אמר, אני לא מסוגל לעבוד איתו, והרב כך הרים ידיים, ואמר, אם ככה... אבל כשהרב הרים ידיים, אז שמואל חייפר לא הבין שבזהו... לרעתו של שמואל חייפר. את כל תפקידו, אתה מבין? ואז התחיל פה המלחמה הגדולה, שמואל פוטופס היה חבר הנהלה שמה, בשלם כמדענצ'יק היה לו נציג בהנהלה, מאיר פריימן, שהוא היה נציג של בת כפר חב"ד, הרב הרי עשה הנהלה בכלל בסריפקה. שעד היום הם לא שומעים בכל הרב בכלל בסריפקה, עד היום הזה. חשבתי שזה היה הבעיה, שפריימן, להכניס בכלל את פריימן כהנהלה, הוא התווכח עם הרבי, לא? היה מכתב מהרב מי עם ההנהלה, אז היה נציג של בת כפר חב"ד, היה נציג של תלבית מימי. שאתם חתומים גם? עכשיו, זהו, איפה תפס היה נציג של תלבית מימי, אני חושב. לא זוכר בדיוק, בכל אופן היה 5 אנשים שלפי סדר. אותו דבר היה בעצם הצדק, בירושלים זה גם כן היה... הנהלה. הנהלה מי נציגים של מי. ושם התחיל הסיפור עם מוטל לוין. מנדי פוטופס הוא הביא כאילו את דבר הרב לאספה? לא, הוא טען שמוטל צריך להישאר. זה נהפך למלחמת עולם כללית. אז זאת אומרת, מישהו ידע על היחידס הזאת? מה זה? מישהו ידע על היחידס הזאת שהרבי הרים ידיים והתווכח עליו? שמואל חייפר היה לו פלוס או מינוס, בניגוד משווע לשלם כמדענצ'יק, למשל ששמואל חייפר היה מספר הכל מהיחידס. שמואל חייפר הוא לא רק
עקשן של חוץ שלה. ודאי שלא, הוא גם לא דיפלומט בדיוק ככה. בכל אופן, אז, ואז, הוא לא שנה, גם נאלץ לעזוב. רגע, ההנהלה החליטה שמוטלב יישאר? כן. והוא עדיין החליט שלא? כן. ואז ניסו להתערב, והיה אסיפות, אז בא דוד חנזין ואמר, זה צריכים רבנים, זהו, לדון, אז הרב ענה, מה פתאום, זה לא שייך לרבנים כזה. תמיד, הרב גם כן, שרצה אז רבנים, שלא רצה אז לא רבנים, אבל הרב ניווט לככה כל הזמן, שכך יהיה ולא משהו אחר. רגע, אז למה הוא חזר בסוף? יש בחיפה, אחרי שנה, אז פרוים קיבל טלפון, מחלקות, תוכל לראות את זה בטלפונים גם כן, בחומר הזה. פה, את זה הוא כן מבין? את זה זו שמבין? זה יש, כמו שהבאנו. ואז הוא אומר, אז פרוים קיבל טלפון מחלקות, ואומר שינסה לדבר, אולי להחזיר את שמו חיפה. למה? בסרפקי התחיל להתמודד? פרוים כתב שיש טענה במשרד החינוך, משהו כזה, אז הרב תפס את זה כנקודה. מי ניהל בסרפקי כשהוא לא היה? כשלא היה, היה פריימן. ביום הראשון שהוא הפסיק לבוא, אז פרוים ואני נסענו לשם בזריבקה, פרוים טלפן לשמו חיפה, הוא אומר לו, שמע, אתה עזבת, אבל אני לא חושב להפקיר את בזריבקה, אז תדע לך שאני נכנס בינתיים, ואז... הוא עזב בעצמו? זה לא... הוא הוכרח לעזוב, לא היה לו ברירה, הוא לא רצה לעבוד עם מוטלב. אז הוא פשוט לא, אבל הוא פשוט לא הגיע, הוא לא כתב איזה מכתב, אני מתפטר או משהו וזה. הוא פשוט לא הגיע בבוקר וזהו. כן. ואחר כך היה איתו משא ומתן, הוא קיבל אפילו פיצויים $4,000,000. כן? כן. באיזה שנה זה היה בכלל? שנים אני לא יודע בדיוק. נו, הלכת עם אפרים? זהו, אחרי כמה ימים, אז נכנס מאפריימן. שהוא ידע לנהל? מה ידע? מפוזר כזה, לא? לא יודע, אבל בקיצר הוא התחיל לנהל. אחרי שנה, אולי הוא יוכל לחזור. אז אפרים נסע לשמו חיפה, שמו חיפה אמר, כן, הוא מוכן לחזור, אבל בתנאי שמאפריימן יעזור לגמרי. ומוטי לוי כבר נפטר עד אז? לא, לא יודע, או שהוא עזר, לא הייתה מעורבת בזה הרבנית עם המשפחה. הרבנית של הרבי, עם משפחת גרוארי, הפעילו לחצים פעם, מישהו אמר לי. כל בישראל למיניהם. לא מה שאני יודע. מה יש הרבנית עם גרוארי? לא יודע, אני מושג לכם, איך הם היו מסתובבים? חנה הייתה גרוארי. לא יודע, מי היה שם? ג'ימי. לא, לא חושב. רגע, הוא היה לו תנאים? אז הוא אמר שאפריימן לא יהיה. שאפריימן לא יהיה. אז אפרים הודיע לחדקוב שזהו... סרגוב אמר להגיד לשום חיפה שאם לא אז לא צריך שזה. אם יש לו תנאים, אז... לדעות. אז שלא יעזור. אז זהו, אז מאפריימן נשאר עם שום חיפה ביחד. שמו חיפה הסכים לבוא בלי תנאים. כן. ואיך הוא... אבל מיר פריימן לא היה שם בסוף. הוא עבד שם עד שהוא נפטר? אחר כך הוא הלך לרשת. שמו חיפה סילק אותו או שלבד? זה היה אחרי משה סלונים. הוא החליף של משה סלונים. אבל איפה? הוא נפטר בתור... הוא היה מורה שם, אבל לא. איפה הוא נפטר? בטיול? אני חושב שלא. אז הוא קיבל סטרוק בטיול? הוא נפטר פתאום. לא, הוא קיבל איזה סטרוק בטיול של בית רבקה, ואחרי זה אחרי כמה זמן, אני חושב. כל אחד תמצא את זה. תמיד, אותו דבר היה עם שלייקל, שגם כן. עם מי? שלייקל הלך מלחמה על זה היה שסולייבוב השיג תרומה לצח על ידי קרן רוטשילד, משהו כזה. והנציג של קרן רוטשילד היה
היה אלוף פה, רמון, אני חושב שקראו לו, שהוא היה המנהל של קריאה. ואז שלייקי הלך אליו, היה מיודע במה שהצבא, ושכנע אותו שייתן את זה לבוכרים. אז מנדל פוטרפס התחיל לטפל עם הבוכרים וזה וזה. ואז התחיל מלחמה בין סולברג לעניין הזה. אצל הבוכרים עבד סיפרי גורדצקי, אבא של מוטלה עבד אצל הבוכרים. והוא דווקא החזיק שסולברג צודק. הוא היה כזה אדם ישר וציני. יום אחד הגיע בנימין גורדצקי. הוא היה אח שלו? כן. בנימין גורדצקי הגיע, ואז הוא התאכסן במלון ארץ ישראל, במלון המרכז בירושלים, אתה יודע, זה מלון המרכז. דוד קם. אז הוא הזמין אליו את שלנקה, אני לא זוכר, הוא אמר לי להביא את שלנקה, משהו כזה. בכל אופן, הוא היה מעוניין שאני אהיה בשיחה. היינו בחדר שלו, ואז בנימין הוא מתחיל להגיד לשלנקה, תשמע, אבא אמר לי שאתה, אמר לי ביידיש, שאתה קריכסטוף רב, אתה... נלחם ברב. קריכסטוף נקרא שאתה עולה עליו. והרב לחלוטין לא סבור שהצדק איתך שיתבררו לך. ואתה מתחיל עם הרב. שלנקה לא התווכח, לא ענה כלום, לא זהו. זהו, נסע חזרה. שלנקה מאוד מאוד לא מצא חן בעיניו שאני הייתי נוכח בשיחה הזאת, אבל כשהוא הגיע לה מראש, אני הבאתי אותו. אבל כנראה שמנדל פוטרפס אמר לו, תעזוב, שאני גם מנמל, ובכלל הרוסים מאוד לא אחזו מבנימין. אבל בנימין ממש אמר לו בשליחות. קיצר, ואז לאט לאט התחיל להתפתח לנו היה טענות, שלנקה אז גם כן הפסיק, היה בינינו הסכם עם כסף שלוקחים עבור המוסדות. ואחוזים מזה היינו שולחים להוצאות של הרבי כאן בארץ, ואחוזים מסוימים שלנקה קיבל, והיה איזה הסכם שאני עשיתי בין כולנו בפנים. מה זה, כסף מהממשלה, מהג'וינט, ממישהו? זה כסף מהמועצה האזורית, שזה הגיע למוסד הפנים, כל מיני דברים כאלה. ואז גם כן שלנקה החליט שהוא לא משחרר למוסדות את הכסף. הכסף היה בא אליו? היה בא למועצה האזורית, זה היה צריך לעבור דרך כפר חב"ד. אז הוא החליט, אז התחיל מתחים בינינו. קשור לזה או בלי קשר? באותו זמן, באותו זמן. מנדל פוטרפס אז הסביר ששלנקה צריך להיות המלך. שהוא יחתים לו איפה מה, אני יודע מה שקרה. הוא הייתה לו השפעה גדולה עליו? למנדל... שלנקה החזיק אותו כאלים באותו זמן. זה היה חבורה, זה היה שלנקה ושלום פלדמן והרל פרידמן וברל קסלמן וברל קסלמן, הקבוצה שהיו עושים ככה שמנדל היה הרב שלהם. ואז הם החליטו, הם היו יושבים, מאיר פרידמן גם, ואז הם היו יושבים פעם בשבוע, זה כזה, הם קראו לזה סובייט כזה. היו מחליטים החלטות, בדרך כלל מה שמנדל אמר. קיצר, הוא הפסיק לתת את הכסף. הרב פרידמן היה הגזבר של המועצה האזורית. הגזבר היה, לא? כן. ואז מנדל פרוימן מאוד לא רצה לנהל את המלחמה עם שלנקה, אבל שמע, הוא החזיק את הכסף וזה, פתאום פעם אני קיבלתי טלפון מבנימין קליין, שהוא מציע שנגיש תביעה לבזן נגד שלנקה.
הוא בשם הרבה? הוא לא אמר לי בשם הרבה, הוא אמר לי. אני אמרתי לבנימין, מה השתגעת, אני אגיש תיאר, ומה מחר יהיה מהרבה ששון בשמחה. הוא סמוך. כאילו זה באמת הרבה אמר לו. כנראה. והגיד לו משהו. הוא היה בן אדם אמר ישר, בנימין אתה יכולת לסמוך על הדברים שלו, לא? כן. ואז קיצר שכנעתי את אפרים, התחיל מלחמה גדולה, הגשנו תביעה. ושלנקי התחיל להסביר שבכלל אנחנו לא מבינים מה התפקיד של יושב ראש כפר חב"ד, מה זה יושב ראש בכלל, וזה כל מיני... קיצר אז התחיל ששון בשמחה, ואז הרב נכנס מאוד חזק בזה. זה סיפור ארוך, הרב פסל שבבזן לא יהיו רבני כפר חב"ד בכלל, בעניין. עכשיו הרב הזהיר כבר את רבני כפר חב"ד, כנראה גם כן את זה שלנקי לא סיפר אף פעם, אבל זה נודע לי שמנדל פוטפס בתשרי, שהיה שם גם נוחם טרבניק וגם מוטי, אז הוא החתים אותם על פתק לרבה שבכלל לא צריכים לעשות בחירות בכפר חב"ד וצריך לראות ששלנקי יהיה תמיד. כנראה שעל זה הרב ענה להם שלפי זה הם צריכים להיות בכלל לעניינים של בת כפר חב"ד. וזו העמדה שלהם. הם קיבלו בתשובה מאוד חריפה. אבל הביצוע בא אחרי כמה חודשים שהתחיל כאן, אז זהו. אז... קבעתם אותם אצלו? בבזן, מה זה, מה היה? בבזן בול חב"ד כאילו? כן, כאילו, השנה הראשונה, השנייה של הדבר בחב"ד. טרבניק עוד היה חי? כן. בקיצור, ואז התחיל סיפור שלם, והגיע מכתב שלם מהרב, וזהו שלם מכתב, ג' שבט, אני חושב. ואז גם כן, הרב לא רצה שיעשה רושם, כאילו לוחצים עליו, כאילו כאן, כאילו שם, אז אני נסעתי לחבדלת טייבס, אני הייתי נוסע בין חבדלת טייבס ליוד שבט, ואז פתאום חלקו שואל אותי, זה היה באותה שנה, בשביל מה באת. שלא יחשבו שבאת כאילו בשביל זה. אחר כך תיארתי לעצמי שזו הייתה הכוונה, אמרתי לו, מה שאתה אומר, אתה יכול לפתוח את היומן, תראה שאני כל שנה כאן בזמן הזה. אז זהו. אני חושב שאפילו המכתב של הרב בשינה תאריך אפילו מקדים או משהו. שלא יראה כאילו שמושפע רגע של משהו. אבל ואז, זהו, הרב ניבט וניבט, והוציא אותו לעשה בחירות, והוציא אותו לגמרי לסיפור. הרב ניבט ואמר, פתאום מכתב הגיע אז לאותו מכתב. בכלל, מי אמר שאני אמרתי שאני נגד בחירות בבת כפר חב"ד, אתה מבין? אז פתאום נהפך עניין של בחירות בבת כפר חב"ד. רגע, בציבור כאילו ציסנית לא הייתה לפני? למה בבחירות הוא... תמיד היה ציסות איתו. אף פעם לא אהבו אותו? תמיד, אפרים היה מתערב, וכל אפרים היה מבקש מכל עובדי הישיבה שיבחרו בו, כל מיני דברים כאלה. היה לו אופוזיציה שלמה, היה לו כמה פעמים בחירות? היה לו אופוזיציה שלמה שפעם שבורחו גרופין היה נגדו חזק מאוד. אבל אחר כך דווקא השלים איתו. וכל מיני, הוא שלט שם חזק מאוד. הוא הרגיש כאילו שאתם סילקתם אותו אז? בטח. אני זוכר את הבחירות האלה. הבחירות האלה היו שאני... לא, הוא לא קישר את לזה שהרב רצה שהוא ילך משם? הוא כאילו עדיף להלביש את זה שזה בכלל לא קשור לרב? הוא מבין טוב מאוד, כי כל המערכת של השנה הזו, היה לו ריחוקים מאוד גדולים מהרב. אתה מבין, הוא הגיע לתשרי, אז באופן נורמלי הוא היה תמיד מקבל לולב ואתרוג, אז פתאום הוא לא קיבל לולב ואתרוג. הלך מנדל, נתן לו לולב ואתרוג, ואמר לו תסתובב, כאילו שאתה קיבלת. הוא כבר דאג לו? כן, הוא לא קיבל משקה מהרב, במועצת שמחה סטייל או משהו מזה, הוא חזר לארץ, התחיל לחלק משקה. כל מיני, ככה כמו כלפי חוץ, הוא חשב שאף אחד לא ידע ואף אחד זה, אבל... כמו שהיה אחרי זה בארון אביב זה היה, והרבא נתן לו ככה מכה אחרי מכה בלי בצורה מאוד מאוד... בנימין גם היה מעורב בנימין גורדצקי? גורדצקי ידע מה שיהיה. לא, אבל כשהיה את הסיפור, הוא היה מעורב או שזה כאילו התנהל מעל הראש? הרבא הזהיר גם כן, הרבא בשלב מסוים, לייבל גורנר ניסה לעזור לשלנקי על ידי האלה שבאו מאמריקה, השלוחים מאמריקה שבאו
יוסי הכט, שמה, שהם יכתבו לרבא כל מיני דברים, אני לא יודע מה, אבל הוא ניסה לעזור לשלמקי. אז יום אחד הרבא זימן אליו לחדר את חדקוב, והוא נעמד ביום קליין את כולם, כל המזכירים, ואמר להם, תשמעו, כל מה שנעשה בארץ ישראל, איש מכם לא מדבר מילה. לא מילה ולא עונה ולא כלום, ולא אסר עליהם בכלל לא להתערב ולא להסביר ולא לפרש ולא כלום. וכנראה שחדקוב היה מאוד מאוד נגד שלמקי. והוא לא יסדר איתו? לא, אז זהו, שלמקי סולק. אחרי כל פעם שאחד סולק, אז הרב היה כותב איזה פתק לעודד אותו, זה היה גם כן סדר אצל הרב כזה, זה היה בירושלים, עם של אייזנבך, זה היה עם זילברשטרום בירושלים, זה היה ליאון דברים פעם, זילברשטרום בירושלים גם כן הפסד, וככה סיבן אותו קרוב והיה אחרי על הבתי ספר. אז למה הפתק אחרי? סתם איזה עידוד, מה זאת אומרת, שפוגעים בו, והוא זה, הוא היה... והוא נראה שהרב לא קשור, זה סתם שיטות של סטלין, להבדיל, מה? ככה גם הוא עשה. אבל מה העניין בזה? אבל זה, לשלמקי, אז יש פתק לשלמקי, אחרי כל הסיפור הזה שהרב כותב, פתק לפרוים, פתק למנחם לרר, שהרב אומר לו, מה יוטס קיסלב, על זה אף אחד לא בא, ואיך זה היה בזיונות. מנחם לרר הכניס פתק שיש לו פרונקל. היה לו פרונקל. השולה יכול לעשות את זה, כן? אז הרב עשה לו פרונקל. אמר לו, שמעתי שלא היה, ואף אחד לא היה, וכאן ושם כזה, באבי אביב, על אותו יוטס קיסלב. עכשיו פרוים בנפרד היה לו פתק, זאת אומרת, ממש אתם מתנהגים בצורה מאוד לא הוגנת, בן אדם שעזר לכספים למוסדות במיליונים, בכך ושם. אז זאת אומרת, אז אתם תמיד ידעתם שאתם הולכים לחטוף אחרי שמישהו אחד חוטף ואתם שחטוף טובה? תמיד, וזה היה המתחים שלנו, תמיד, ידענו בדיוק איך שזה ייראה, לכאן ולכאן. מאיפה מנחם לרר הביאו? מה הוא היה לפני? מנחם לפני זה עבד בישיבה? מנחם גם כן היה איתו סיפור. פעם אחת מנחם לרר עבד בבית ספר למנחה. תקופה. ואחר כך מה הוא עבד? לא זוכר מה. ומנחם לרר היה אצל הרב ביחידס. אז הרב אמר לו שהוא ייכנס לנהל את בית ספר למנחה. ככה. איפה זה היה? בזמן שלך? בזמן שלך? שעוד לא הייתי בבית ספר בישיבה, אבל אז הרב אמר לו, יותר מזה, ואמר לו, הוא עבד כמזכיר שם או משהו כזה, ואז הרב פתאום דיבר על שי גופין. אמר לו, מה זה, איזה מין, ככה הוא מאוד ביקר את הניהול של שי גופין, ואמר לו, אתה צריך להיכנס כאן ושם. מנחם לרר בא, סיפר את זה. אז פרוים כתב לרב, בסדר. אז מנחם הסביר לו שהוא לא רוצה לפגוע בשי גופין, הוא לא רוצה זהו, ככה זה ג'נטלמן. אחר כך פרוים היה ביחידס אצל הרב, יש לו טייפ לפרוים, אז זה הרב אמר, פרוים הקליט את הרב. באמת? כמה פעמים, כן. כשהרב יודע? אי אפשר היה שלום, זה היה כאלה טייפים, לא? הוא היה נותן לרב איזה דרגה? אחר כך הוא היה כותב לרב שהוא נצל שהוא הקליט אותו. כל פעם? אני זוכר פעמיים או שלוש. מה זאת אומרת, אבל הרב היה רואה את הטייפ, זה לא, אי אפשר היה להחביא את הטייפ הזה. זה כזה מתחת זה. למה, שהוא לא ישכח או בשביל שיהיה לו הוכחות? לא, הוא רצה לזכור, כן. ואז בכל אופן אז הרב אמר לו, בקשר למנחם לרר, מה שאני הוריתי זה היה בזמנו. עכשיו אין לי את ההוראה. כן? ככה הרב אמר. למה, גופין הלך לבד? מי? בסוף שהיה גופין הלך לבד? לא. אחר כך אנחנו הבנו מהרב זהו, אז אנחנו יזמנו. אז עשינו ביחד, ישבנו הרבה מאוד על זה, יחד עם מנדל פלוטפס, יחד עם... שכולם יסכימו כאילו. ביחד, כן. עם שי גופין גם? קודם בלי. אחר כך דיברנו עם שי גופין לבד, הפרוים דיבר איתו. אז סוכם איתו שהוא ינהל רק את הנגרות וככה, ואז הכנסנו את זה שפויזנו.
הוא היה שם? אז הוא היה שנה אחת. בדיוק למזלו בא משרד החינוך לביקורת. משרד החינוך בא לביקורת ועשתה ביקורת, נכנסה לכל הכיתות וביקשו מכל הילדים שיכתבו את השמות שלהם בפתקים. להשוות את זה לרשימות כאילו? אחר כך הם לקחו את היומנים, את הפתקאות של הילדים. את הדיווחים שניתן למשרד החינוך. אז הם ראו שרשום 80 ילדים, 90 ילדים, לשנות, לא קיימים בכלל, לא ביומנים ולא בפתקאות ולא אף אחד. מה הקדוש ברוך הוא עזר לי? אז אני הלכתי למשרד החינוך, הקדוש ברוך הוא עזר לי זו שהיה כזה ברבגיס, שפשוט לא רשם 80 גם כן אחרים. אני מהפתקאות מצאתי 80 או 90 שלא רשום בכלל. ואז במשרד החינוך אמרתי, תשמעו, זה מנהל אידיוט. זה פשוט מנהל שהוא חייב לצאת? לא, וכך התחשבנו, אלה מול אלה וזהו, ככה יצאנו. בינתיים אז בלוד, זו שפריסר היה בלוד עד אז. הוא היה חיים בעבודת חשבונות שהוא עבד תחת הרב דיסקין. זה שכתבתם בוכרי אחד, אני חושב שבזהו. דף של סטמברג? בתמונה? עוד בתמונות, איפה זה היה? בסרט? נו, זה דיסקין? זה דיסקין. שאני חושב ככה, הוא ככה עומד בכופף. מי זה? אני כבר, התמונה הזאת, ראיתי אותה כבר לפני... זה הסבא של דיסקין שלך של דיסקין? כן, אבא של אבא שלו. ומה הוא היה עושה בישיבה? הוא עובד שם? הוא היה מנהל חשבונות. אשתו הייתה עם הבית, דיסקין. והדיסקין זה הייתה... אני זוכר דווקא את ה... אני זוכר את זה מהשנים של ה... קיצר, זה הבוכרי שמצא. אבל בכל אופן, הוא, דיסקין זה... הוא היה גם שלושת עיוור, לא רק לו. אז הוא שהיה כותב, והוא היה יושב, שעה, שעתיים ביום, זו שהיה מקריא לו, זהו, היה סדר כזה. זו שעבר לשם, בינתיים אנחנו חיפשנו בהנהלת חשבון, מתברר שלא העביר למילואים ולא זהו, לא העביר ונשאר צ'קים ועניינים, מתברר סיפורים אלף לילה ולילה, ושם היה גם קטע סיפורים שזהו, אז אותנו לזו שתעזור את מצב ולכת, ניתן לך, אתה שייך לרוחניות, תהיה המשפיע. הוא המשיך לעבוד אבל? כן, נהיה משפיע, אני יודע מה שאני יודע. הוא היה רם אצלי, משפיע, נכון. זה היה, ואז אני נכנסתי לבית ספר למח. אבל בכל אופן, אז ככה רבי עשה גם עם זה, עם שמואל חפר וגם עם זהו. החלטה למשל להעביר את זושה, זו החלטה שמה, שאתם הודעתם לרב, זה או שזה החלטה מקומית שלכם? כל החלטות היינו מבצעים וכותבים לרב. אבל הייתם מבצעים, לא מחכים לי תשובה מהרב על ההחלטה? אולי חיכו קצת, אבל תמיד היה עם מתחים, כן, לא, מה אמור וזה. היה המון פעמים שהרב התערב בדברים. היה לא פשוט, למרות חוו בגשמים תחת זה, אפרים היה במתחים בלתי רגילים, כל יום בוקר היה לעבוד על סיפור חדש. כאילו אפילו דברים שכבר עשו, הרב יכול להתערב להחזיר אותו. אפילו נגיד פיתרו מישהו, תחזירו אותו. בטח, יש בכתב כאלה דברים. יש כאלה שלא, ויש כאלה שבאו לרבא והתעוננו, אז הרבא הגן עלינו, זה לא... היה מעורה בדברים, או... פה בארץ יותר ממה שבאמריקה? יותר לעצמי שיפור. כן, זה באמת באמריקה הכל להתנהל בצורה אחרת לגמרי. יש כל בישיבות הרב לא התערב בכלל, כי זה... גם בארץ? הוא היה שייך לרשם. אז הוא בכלל לא התערב. למרות מהרגע הראשון הוא הוריד את הנשיאות וגם... המוסדות בשכונה, אבל באמריקה, בקוננס,
הרב היה מתערב להם, את מי למנות, איך למנות, מה לעשות? עכשיו שלא. אז זהו, מה קרה פתאום שבארץ כזה? כי הארץ הייתה... חשובה לו. כן. בארץ ישראל בכלל הייתה נקודה אצל הרב. כשהיה בא בבוקר הוא היה שואל מה נשמע בארץ, הוא לא שאל מה נשמע בהולנד. כי הולנד היא שלא בדיוק כמו הארץ. כמו שהוא התעניין בארץ על העניינים של הפוליטיקה של הארץ והממשלה ועניינים, מה הוא לא יכל לקבל שרי חוץ מאנגליה, גם היה מקבל שר חוץ מאנגליה, מה? אבל כל פוליטיקאי בארץ מצא לנכון שהוא צריך לבקר אצלו, והוא היה אצלו, והוא רצה להשפיע פה. הוא ידע שדרך ארץ ישראל משפיעים על הכל, לדעתו מאוד, הרב רצה להשפיע בעולם, הוא לא בא כדי לא להשפיע.